מי לא מכיר את הקטעים האלה בחיים, שהוא מאבד את הראש. העיניים נחשכות לו, הוא לא רואה אף אחד ממטר, הוא זורק את השכל לכל הרוחות, וזהו, הוא לא מצליח להשתלט על עצמו, מה שנקרא. לכל אחד יש את הנקודה, יש לו את הסיטואציה, את הבן אדם, את המשפט, את התמונה, את הפרצוף, שכשהוא רואה או שומע או מריח את הדבר הזה, זה מערפל לו את החושים, והוא מה שנקרא לא רואה אף אחד ממטר. כולם מכירים את הטיפוס הזה שמאבד את ההשתנות, והחבר'ה מנסים לתפוס אותו, והוא תעצרו אותי. אז לכל אחד יש אחד כזה בתוך הנפש, שכשהוא מתעורר, אז גם שכל הכוחות השכליים שלו והמוסריים שלו מנסים לתפוס אותו, זה לא הולך, הוא כאילו, זהו, בשגת, הוא נכנס לשגת. אצל כל אחד יש מישהו, יש איזו נקודה אחרת שמעוררת לו את האיש הקטן הזה בנפש, וכשזה מגיע, אז הוא שוכח, זאת אומרת, זה יכול להיות בן אדם אחר לגמרי. לפני כן היה בן אדם שכלי, ברור, יודע מה הוא עושה, וכשהגיע הנקודה הקטנה הזאת, פתאום רואים בן אדם אחר לגמרי. משהו שם איבד את הצלם הקודם שלו, ועכשיו רואים משהו אחר לגמרי. עכשיו, יש בן אדם שזה יכול לקרות לו פעם, פעמיים בחיים, יש בן אדם שזה קורה לו גם כל יום. אבל לכל אחד מאיתנו יש את הנקודה הזאת. והיום אנחנו רוצים לא רק לדבר על הנקודה הזאת, אלא גם לקדש אותה. זאת אומרת, לגלות את האוצרות היקרים שנמצאים בנקודה הזאת, ולראות איך דווקא בנקודה הזאת תמון מפתח מאוד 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 חזק, שפותח תיבה עם כל הברכות וההצלחות של החיים. רגע, בוא נבין, קודם כל אנחנו רוצים לקחת את הנקודה הזאת ולהפוך אותה למשהו טוב. עכשיו בוא נראה איך עושים את זה. הנקודה הזאת קשורה לזמן המיוחד שאנחנו נמצאים בו. אנחנו כבר במוצאי ראש חודש שבט, וגם אנחנו בפרשת השבוע שלנו, פרשת בו. וברוב השנים פרשת בו קשורה בצורה חזקה מאוד לראש חודש שבט, ויש לזה, לראש חודש שבט בכלל וראש חודש במיוחד, ויש לזה כמובן בהשגחה פרטית הרבה סיבות. ובקשר הזה בין ראש חודש שבט לפרשה, בעצם תמון הסוד הזה שאנחנו רוצים לדבר עליו היום. פרשת השבוע שלנו, יש בעצם קורה האירוע היסטורי, אחד הכי חשובים בהיסטוריה של עם ישראל, שזה יציאת מצרים. יציאת מצרים מתחילה בפרשה שלנו, ובעצם מתחיל התהליך ומגיע ל... ומגיע ל... ובעצם כל התהליך מונע כבר בפרשה שלנו. עכשיו, העניין הזה של יציאת מצרים זה לא רק אירוע היסטורי חשוב, אלא זה גם עניין מהותי, רוחני, שקשור לכל המהות של עם ישראל בעולם. כי אנחנו יודעים שיש את המשפט הידוע ומפורסם של חכמנו זיכרונם לברכה, שאמרו שבכל דור ודור, והאדמו"ר הזקן הדגיש בכל יום ויום, חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. חכמים לא אמרו את זה על שום אירוע היסטורי אחר. דווקא על העניין הזה של יציאת מצרים, אמרו שבכל דור ודור, והאדמו"ר הזקן הדגיש בכל יום ויום, אדם חייב לראות עצמו כאילו יצא ממצרים. משמע מזה שיציאת מצרים זה לא רק אירוע חשוב בהיסטוריה, אלא שזה אירוע מהותי שאנחנו חיים אותו כל דור ודור וכל יום ויום. וכל אדם ואדם חי אותו. זאת אומרת, יש פה תהליך, התהליך הזה של יציאת מצרים זה תהליך רוחני שכל אדם צריך לעבור אותו כל הזמן. וכשהחכמים אומרים חייב, משמע מזה שכל ההתקדמות הרוחנית של האדם תלויה בתנועה הזאת של יציאת מצרים כל יום ויום. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים בתורת החסידות מה העניין של יציאת מצרים, אז לזה, מצרים זה מלשון מיצר וגבול, דבר שמצר עליך. אותם עניינים שלא נותנים למהות האמיתית שלך, לעצמיות שלך להתגלות ולהתבטא בחופשיות, זה יכול להיות עניינים שנמצאים בחוץ, זה יכול להיות עניינים שנמצאים אצלך בפנים, אבל יש עניינים שמצירים, לא נותנים לך, חוסמים אותך מלבטא את כל כולך בצורה שלמה. זה נקרא מצרים ברוחניות.
ואדם חייב, זאת אומרת, יש חיוב על כל אדם, לעשות כל התלוי בו, לצאת כל יום ויום מהמצרים שלו, מהמצרים הפרטי שלו. מאותם נקודות שמפריעים לו לבטא את המקום העצמי שלו באותו יום. משהו מזה שאם הוא יצא אתמול ממצרים, יצא. אז מה קורה היום? זאת אומרת שאותו מרחב שהוא גילה אתמול, הוא הופך להיות היום כבר מה? מיצר. כבר מקום שלא מספיק, לא, יש לו עוד משהו יותר עמוק לבטא, שעכשיו הוא צריך לעבור עוד מחסום כדי לבטא אותו. ולכן כל אדם באשר הוא, גם אדם שימצא בדרגות הרוחניות הכי גבוהות, וגם אדם שימצא בדרגות הרוחניות הכי נמוכות, כולם צריכים לפעול כל מנת הפעולה הזאת של יציאה ממיצרים וגבולים, ללכת למקום יותר רחב ויותר רחב, כדי לבטא את עצמם עוד יותר ועוד יותר. וזו נקודה שבעצם היא אינסופית. ואיפה לומדים את הדבר הזה בצורה הכי יסודית? בפרשה שלנו. בגלל שבפרשה שלנו בעצם מוזכר העניין של יציאת מצרים בפועל, אז זה קרה, זו הנקודה שזה, הקריטית שזה קרה בהיסטוריה, אז לכן ממילא גם בפרשה שלנו תמון המפתח להתחיל לצאת ממצרים בכל יום ויום. עכשיו, אם אתם זוכרים, הזכרנו את זה כמה פעמים פה, שכל פרשה יש לה שם, יש לה כותרת. אנחנו יודעים ששם של כל דבר מעיד על כל המהות שלו. ממילא כל תוכן הפרשה קשור לשם של הפרשה. תמיד. והפרשה שלנו שבעצם עוסק את התוכן שלה עוסק ביציאת מצרים, מה השם שלה? בוא אל פרו. זה השם המלא כפי שמוזכר ברמב״ם ובאבודרם. השם המלא שלה זה בוא אל פרו. ממילא מה אנחנו מבינים? שבעצם יציאת מצרים היא קשורה לנקודה הזאת של בוא אל פרו. עכשיו מה זה הנקודה הזאת של בוא אל פרו? הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לבוא את פרו. עכשיו הדבר הזה קורה לא פעם ראשונה. זה, בפרשה שלנו זה מופיע לפחות בפעם העשירית או 11. שהקדוש ברוך אומר לו ללכת אל פרו ולפעול איזושהי פעולה שם. יש מסכת שלמה של מפגשים בין משה ואהרון לפרו, שבמסגרתם הם פועלים את כל ההכנה ליציאת מצרים. אם זה על ידי הבקשות והאותות והמופתים ואחר כך המכות, וכל פעם מחדש עוד פעם באים ועוד פעם באים ועוד פעם באים ועוד פעם באים. יש שם כמה וכמה מפגשים עוד לפני כן. ובכל זאת הפרשה שלנו נפתחת כמו חותכת באמצע המסכת הזאת, ומתחילה במשפט הזה, בציווי הזה של הקדוש ברוך הוא למשה, בוא אל פרו. וזה אנחנו מבינים שני דברים. קודם כל שבבוא אל פרו הזה, בחיבור המיוחד הזה שנעשה באותו רגע, אז יש בו משהו מיוחד, ולכן הוא נחתך פה והתחיל פרשה חדשה. ושהמשהו המיוחד הזה הוא קשור לעניין של יציאת מצרים. זאת אומרת שבבוא אל פרו הזה התחילה בעצם היציאת מצרים בפועל. אז מה בעצם היה מיוחד כל כך בבוא אל פרו הזה? אז יש זוהר מאוד מעניין על הפסוק הזה. אני אקריא לכם את הלשון של הזוהר לאט לאט, ואחר כך אנחנו ננסה להבין מה רוצה הזוהר ואיך כל הדבר הזה קשור אלינו. לאו דווקא לא. זוהר פרשת בו. אומר הזוהר ככה, אני אקריא לכם. אמר רבי שמעון, השתה אית... לא, מה זה פסוק למד? לא, זה פסוק א'. אני לא יודע, אוקיי. אמר רבי שמעון, השתה אית לגלאה רזין, דיינון מדבקין לאילה ותתה, כן, עכשיו אני הולך, אומר רבי שמעון, אני הולך לגלות לכם סודות, איך דברים נדבקים, איך דברים תחתונים נדבקים לדברים עליונים. עוד מעט נסביר את כל העניין, אבל ככה אומר רבי שמעון. מה כתיב, הוא שואל, מה כתיב בו אל פרו? לך אל פרו מבא אליה, היה צריך להיות כתוב לך אל פרו. מה זה בו אל פרו? למה כתוב בו אל פרו ולא לך אל פרו? מה היא בו? אלא דאי לי קודש הבריחו אדרין בתר אדרין. לקח אותו הקדוש ברוך הוא את משה חדרים לפנים מחדרים. כן? לגבי תנין אחדה אילאה תקיפה. הוא נכניס אותו לתנין אחד שהוא תקיף ועליון. כן? דקמה דרגין משתלשלין מיני, שכמה דרגות משתלשלות ממנו. ומן היא, ומה זה התנין הזה? רזה דתנין הגדול, הסוד של התנין הגדול.
ומשה דחיל מיני, משה פחד ממנו. ולא קריב, לא התקרב, לא היה מוכן להתקרב. אלא לגבי עינון יאורין ועינון דרגין דילי, על היאורים שיצאו ממנו היה מוכן להתקרב. אבל אליו, לתנין הגדול הזה הוא לא היה מוכן להתקרב, פחד. רק ליאורים שיצאו ממנו, לדרגות שיצאו ממנו, זה היה מוכן. אבל לתנין עצמו הוא לא היה מוכן לגשת. אנחנו רק מבינים את הטקסט, אחרי זה נסביר יותר. אבל לגבי דחיל ולא קריב, אליו פחד לא התקרב. בגין דחם עלי, משתרש בשורשין אליין, הוא ראה שהשורש שלו מושרש במקום מאוד מאוד גבוה. כיוון דחם הקודש הבריחו, דדחיל משה, ראה הקדוש ברוך הוא שמשה פוחד, ושליחן ממנן אחרנין לאילה לא יכלין לקרב הבי, גם שליחים אחרים לא יכולים להתקרב אליו, אמר קודש הבריחו, אמר הקדוש ברוך הוא, הנני עליך פרעה מלך מצרים, התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו, וקודש הבריחו יצטריך לאגחה בי קרבה ולא אחרה. הוא הבין שהקדוש ברוך הוא הבין שהוא צריך להיכנס בו ראש בראש. רק אני יכול לעשות את זה. כמו דעת אמר, אני אביי, כתוב בהגדה גם, אנחנו אומרים, אני השם, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני צריך לעשות את זה. והוקמוע רזה דחוכמתה, מזה קם סוד החוכמה של התנין הגדול, הרובץ בתוך יאוריו, לעינון מרי מדין, לאלה שמתעסקים במידות, דיידעין ברזין דמריון, שיודעים בסוד האדון שלהם. ככה אומר הזוהר, זה כל הלשון של הזוהר בצורה פשוטה. כן, עכשיו, כן? נשמע כזה מיסטי. והתנין היה במיתולוגיה המצרית משהו חזק. כן, התנין מופיע הרבה בכלל, אפשר לראות את זה מי שילך למצרים גם היום, לא שזה מומלץ, אבל יכול לראות את הדמות הזאת הרבה. לא גם פירמידות, הרבה צורות של תנין. נכון, נכון. עכשיו בוא נבין רגע את הנקודה של, של, של מה קורה פה בעצם. יש פה איזה מפגש שמשה צריך לגשת לפרעה, אבל משה מפחד. ועד כדי כך משה מפחד שהקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו בוא, אני בוא איתי, כאילו לא אתה הולך, לא הולך, אלא בוא, בוא איתי. למה הקדוש ברוך הוא קולט שאם הוא לא יעשה את העבודה בעצמו, אז אף אחד לא יוכל להתקרב אליו. זה כזה מפחיד שמשה רבנו לא יכול לעשות את זה, צריך הקדוש ברוך הוא צריך לבות אותו, מה שנקרא, כדי לעמוד קרב מול קרב מול פרעה. עכשיו צריך להבין את הדבר הזה, מאוד מוזר. א', אנחנו יודעים שמשה הרי פגש את פרעה לפני המפגש הזה כמה וכמה פעמים. אז מה פתאום הוא מפחד? מה התעורר לו הפחד הזה? מה השתנה? ודבר שני, למה בכלל משה מפחד מפרעה? מי זה הפרעה הזה בסך הכל? כן? מי זה הפרעה הזה שאתה משה רבנו מפחד ממנו? אז להבין את העניין הזה, בוא רגע נעמוד בקצרה על הדמות המרתקת הזאת של פרעה, ואז נבין את כל המפגש המעניין הזה. פרעה, כך כתוב במדרש, שפרעה היה אדם קטן ממדים מאוד. הגובה שלו היה 50 סנטימטרים. במבה. היה במבה קטן כזה. כן? לא מגזימים? 50 סנטימטרים, ככה אמיתי. זה היה הגובה שלו. ולא רק שהוא היה קטן פיזית, אלא גם מבחינה אינטלקטואלית, אינטליגנטית, אינטרקונטיננטלית וכל העניינים, הוא לא דווקא היה הדמות להנהגה. לא, זה לא היה, ככה ממש כתוב, שהוא לא דווקא מצד עצמו, לא היה לו מה שנקרא דווקא את היכולת, זה לא היה משהו, לא היה שיא הקריזמטיות ושיא הכישרוניות, כן? זה לא היה העניין שלו. אז מה בכל זאת, איך הוא נהיה פרעה? אז כתוב שהוא למד הרבה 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 מאוד לימודי, איך קוראים לזה, יחסים בינלאומיים, לימודי המזרח התיכון, עשה הרבה הרבה תארים בכישוף, בשפות, בזה וזה, הוא למד הרבה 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 הרבה, וקנה לעצמו המון יכולות של איך להנהיג בצורה שאי אפשר יהיה לעמוד בפניו. והוא למד כל כך הרבה, עד שבעצם הוא הגיע למצב כזה שאף אדם לא יכל לעשות משהו שהוא לא יכול לעשות אותו. ואז הוא שם את עצמו בעצם בעמדה כזאת שלא יכול להיות ראוי יותר ממנו להנהגה. למרות שהוא היה מצד עצמו אדם קטן, והפיזיות שלו רק ביטאה את המקום הפנימי שלו, כן? אבל הוא כל כך שם את עצמו במקום של מנהיג, שבסוף דבר זה מה שהוא נהיה.
עכשיו, מאיפה זה בא לו הדבר הזה? לפרו היה בעצם מה שהתכונה הכי דומיננטית שלו הייתה, שהיה לו תאווה עצומה לשלטון, לכוח, להנהגה. זה היה העניין של פרו. זה מה, הוא פשוט כל כך רצה את זה, ואין דבר עומד בפני הרצון, הוא כל כך רצה את זה שלמרות שהוא לא היה דמות ראויה לזה מצד עצמו, מצד התולדה שלו, הוא הצליח להביא את עצמו למקום הזה בשיא התוקף, עד כדי כך שבסופו דבר הפך להיות שליט של המעצמה הכי גדולה בעולם, ששלטה אז על כל העולם, מצרים, כן? והכל בגלל התאווה העצומה שלו לזה. עכשיו, מאיפה נבע התאווה שלו? אם מסתכלים ככה, עוקבים אחרי ההיסטוריה שלו, האישית, אז רואים בעצם זה מין סיפור כזה רומנטי קצת, כן? של אדם שבא ממקום מאוד מאוד קטן, מאוד נמוך, וכל כך רצה להגיע גבוה גבוה, שהוא הפך את כל העולם בשביל להיות שם, והוא הצליח. כן, סיפורים כאלה יפים, שאתה רואה איך בן אדם הגיע מהעוני, מהזה, ובסוף נהיה המיליונר הכי גדול. אז זה במובן מסוים ככה פרו. אדם שבעצם מצד עצמו לא היה לו שום פוטנציאל להיות מנהיג, אף אחד לא צפה לו את זה, להפך, היה נראה הכי לא קשור לזה, ובזכות כוח הרצון שלו הרים את עצמו עד למעלה מעלה להיות המנהיג של כל העולם, באותה תקופה. כן? עכשיו, למה זה כל כך היה, למה זה כל כך נגע לו הדבר הזה? למה דווקא פרו היה לו רצון כל כך עז להנהגה, לשלטון? כי בגלל, דווקא בגלל שהוא היה כל כך קטן, הוא הרגיש את עצמו כל כך אפסי, כל כך חסר ערך, אז הוא כל כך היה לו רצון עז להוכיח את עצמו, לבנות את עצמו, על, לבנות לעצמו ערך מבחוץ, כי הוא הרגיש כל כך חסר ערך מצד עצמו, כל כך אפסי, כל כך נמוך, הוא כל כך היה לו תאווה לבנות לו ערך מדברים מבחוץ, שהוא היה חייב להיות מה שנקרא מעל כולם כדי להרגיש משהו. ועד שהוא לא היה מעל כל בן אדם בעולם, הוא לא הרגיש שהוא שווה משהו. זה היה פרו. זאת אומרת, מגודל האפסיות שלו, מגודל הקטנות שלו, הוא היה חייב להרים את עצמו הכי גבוה בעולם כדי להרגיש משהו. תמיד יש מה ללמוד מהכל. שהוא לא היה מצרי בכלל. הוא לא היה מצרי, הגיע לגי מחרן, ואז הוא הגיע למצרים, ואז אנשים צחקו אליו, ואז הוא אמר לך להראות להם מה הוא עשה. הוא בהתחלה, ככה אני הבנתי, קראתי בנימן בועז, בהתחלה הוא ראה לך בית קברות, כל מי שהיה פה לשם אומר לו, הלו, אני לוקח דמי חסות פה, ואחד יכול לקבור את הבתים. ואז לאט לאט הוא התחיל להתעשר, התחיל לעשות פה איזה צבא, עד שאין פה רק טוב אנשים, וברור, מה זה זה? איזה פה איזה נתין לדבר משמך, הוא אומר שזה בשם שלך. בקיצור, אתה יכול לעשות אותו פרו, זה שהיה אז פרו. אומר לו, מה אתה עושה? אומר לו, אדוני אמין, זה פה משולחן לי עושה. אתה אומר, כל הצבא זה בשמך, זה בשבילי. ואחרי שתמונו, ולאט לאט נהיה רמטכ"ל, ולאט לאט תפס את השלטון, ובסוף נהיה מלך מצרים. יפה. אנחנו ממש אמרו שהוא היה 50 סנטימטר, מנפחים כסונים אותו. לא. ומגזימים. יפה, זה אותו מסלול, פחות אנחנו מדברים על אותו מובן, כן? עכשיו, עכשיו, מה בעצם, מה כל כך כאילו היה חזק אצל פרעה בעצם? זאת אומרת, חוסר הערך שלו הוביל אותו לתאווה, לקנות ערך כל כך חזק, עד שהוא יגביע את עצמו למעלה מעלה. עכשיו פתאום מגיע משה רבנו ואומר לו, תשמע, יש קדוש ברוך הוא, והוא החליט הפוך ממך. אתה החלטת לשעבד את עם ישראל, הקדוש ברוך החליט הפוך, הוא אומר שאתה תשחרר אותו. זאת אומרת, בלשון אחרת מה הוא אומר לו? יש מישהו יותר ממך. זה משהו שפרעה לא יכל לסבול אותו. ולכן פרעה הולך נגד הדבר הזה בשיא התוקף. וגם כאשר, ומי שמכיר את הסיפור, זה מההתחלה היה, זה לא שרק אחר כך הוא קלט את זה. מההתחלה הקדוש ברוך הוא מראה לו על המכה הראשונה, ועוד לפני כן בלעתים שמשה ואהרון עושים, כבר אז הם מראים לו שזה לא כוחות בכלל. שזה לא כוחות, הקדוש ברוך הוא זה לא כוחות עם החרטומים והכשפים וכל העניין, זה בכלל לא כוחות פה. ועם כל זה, פרעה לא מסוגל להרפות ולשחרר ולהגיד, אוקיי, סליחה, טעיתי. וגם כשהוא אומר את זה, מיד אחר כך הוא מתחרט. ואפילו כשהוא משחרר סוף סוף, אחרי מכת בכורות, מה קורה מיד שהם יוצאים? הוא חוזר אחר לרדוף אחרים. זאת אומרת, יש משהו אצל פרעה, שלמרות שהוא רואה
שההנהגה שלו מזיקה לו, ומזיקה לעם שלו, הוא מביא לעם שלו ולעצמו חורבן, הוא הביא להם חורבן כפשוטו ממש, גמר את העם שלו, חיסל את העם המצרי, לא היה מצרי אחר כך. עד כדי כך, בכל זאת הוא לא מסוגל להרפות ולהגיד, אוקיי, יש פה משהו אחר. הוא לא מסוגל. עכשיו, למה זה? מאיפה זה בא? כי בגלל שכל הכוח שלו, כל הזהות שלו, כל הערך שלו בא מזה שהוא המנהיג, שהוא מעל כולם, אז ברגע שמשהו יבוא ויגיד, ויקח לו אפילו פינה מהדבר הזה, מבחינתו הוא חוזר להיות אפס ועין, הוא חוזר להיות 50 סנטימטר. כן? הוא חוזר להיות אצבע. פרעה משנה להם תמיד ויכוחים, לא מהערים. אז ממילא, כן, הוא היה הרגיש מאוים ממנו. אז ממילא, זה מה שגרם לזה שהוא יפעל בלי שכל. זאת אומרת, בגלל שהדבר נגע כאילו לעצם הערך שלו, לעצם הזהות שלו, הרגיש שהזהות שלו תלויה במנהיגות שלו, אז ממילא מישהו מאיים על המנהיגות שלו, אפילו אם זה לא הגיוני בכלל, והשלב שכמה חרטומים אומרים לו, אתה לא רואה שאתה מוביל את הממלכה שלנו לאבדון, הוא כבר לא יכול לשמוע שום דבר, הוא לא רואה בעיניים, נגמר הסיפור. כל כך נעול על הנקודה הזאת, עכשיו למה? למה? כי היא נוגעת לו בנקודה הכי ערכית שלו. הוא מרגיש שבלי זה אין הוא. ולכן הוא לא מוכן לוותר, אז הוא מוכן ללכת לזה, אז הוא מוסר את הנפש על הדבר הזה, כפשוטו ממש, שלו ושל כל העם שלו. זה פרו. עכשיו, ממילא אנחנו חוזרים לשאלה, השאלה שלנו הופכת להיות חזקה יותר. אדם כזה קטן, כזה שפל, כזה בזוי, ממה משה פחד? מה הפחיד את משה כל כך שכתוב שהוא לא היה מסוגל להתקרב אליו? כן? כישופים שלו? לא, אבל אמרנו, הנה, כישופים היה שם לפני כן, ומשה ואהרון, מה שנקרא, עשו ממנו צחוק. אוקיי, אבל לא כתוב שאברהם פחד. כתוב במילה פחדתי? אמרתי, לא כתוב שהוא פחד. זה חשוב, התורה מאוד מדויקת במילים שלה. זאת אומרת, לא מתואר שם רגע של פחד. פה ממש כתוב, הזוהר מתאר, דחיל מיני משה, עד כדי כך שהוא לא מסוגל להתקרב אליו. בסדר, אז הוא אומר, זה לא חכם לבוא לפה, אבל זה לאו דווקא פחד. כן? אבל פחד פה כתוב ממש, הזוהר אומר, דחיל מיני, הוא לא מסוגל להתקרב אליו, מפחד. מה הפחד על גדול של משה שהוא לא מסוגל להתקרב לבמבה הזה? אין, כולה במבה, אחד שפל, זה כולה למד כמה כשפים, כמו שהוא אמר פה, תיאר זה, שהוא דרך הבית כברות הוא עלה. מה אתה מפחד ממנו? עשה לו פסיכולוגיה, ודאי שמשה לא התפעל מזה משהו חיצוני, כן? משה ידע, אדם מאוד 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 גבוה, וידע לקרוא את כולם השאר והפוך. אז למה בכל זאת, מה הפחיד את משה אצל פרעה? לא, זה בוודאי שלא. שם העם שלו? שאם היא הגיעה, אם יסבילו עוד יותר? לא, אוקיי, אז עברו את השלב הזה, באמת היה שלב שהוא הכביא את העבודה, ואז משה פונה לקדוש ברוך, הוא אומר לו, למה בכלל שלחת אותי? ואז הקדוש ברוך הוא מסביר לו שזה חלק מהתהליך. זה כבר עברנו את השלב הזה, זה לא הנקודה. התנין בסוף הוא חיה של היאור, אבל משה לא יכול להתמודד מול היאור, בגלל שהוא כאילו, אתה יודע, אתה לא חיים. כן, אוקיי, לא, אבל פה לא מדובר על תנין בוודאי כפשוטו, כשאנחנו מדברים על תנין גדול, מדובר על פרעה. כן, אז באמת כל הנקודה היא, כל הנקודה של הזוהר, בעצם הזוהר בא להסביר לנו את, את הנקודה של פרעה בשורש הרוחני שלה. בכלל, צריך לדעת, יש משפט אחר בזוהר שאומר שגוונה תתאה, גוונה אלמה תתאה כגוונה אלמה אילה. מה זה בעברית פשוטה? איך שהעולם התחתון נראה זה רק שיקוף של העולם העליון. זאת אומרת, כל דבר פה שקורה פה בעולם שלנו, אפילו דברים שנראים לנו פשוטים כאלה וזה, זה בעצם שיקוף מראה של עניינים רוחניים. זה ביטוי גשמי של עניינים רוחניים. אז מילא, כל דבר שיש פה בעולם הזה בגשמיות, זה בעצם יש לו איזה שורש גבוה ברוחניות. אז זה אומר, עכשיו מילא, אם יש פה מישהו שהוא שולט פה בעולם הזה, אז זה אומר שגם במובן הרוחני יש לו... יש לו איזה נקודה רוחנית שהיא שולטת בעצם על כל העולם הרוחני. זאת אומרת, במינים אחרות, אם נגיד איזה מינים פשוטות, פרעו פה למטה מסמל משהו מאוד עוצמתי גם למעלה. גוונה זה גוון, כמו גוון. איך שנראה העולם העליון, כך נראה. אז כאילו מצד השפילה, אבל יש עדיין כוח, כאילו, יש לו...
זאת אומרת, הכוח שיש לפרעה בעולם הזה נובע מזה שיש בחינה רוחנית של פרעה בעולמות העליונים, שהיא בעצם כל כך עוצמתית שהיא מתגלה פה בעולם התחתון הזה כפרעה. עכשיו צריך להבין, מה זה העוצמה הזאת? הרי אמרנו שזה אדם סתם. איזה עוצמה יש לו? מאיפה בא? איזה עוצמה רוחנית יש שעד כדי כך שזו עוצמה רוחנית שמשה פוחד לגשת לשם? כן, אוקיי, זאת פעם, באמת, זה אמרנו שהוא רכש כל מיני זה, אבל היה איזה נקודה אצל פרעה, אבל זה בדיוק מה שאמרנו, הכוחות ומה של פרעה, זה אותם יאורים שיוצאים ממנו. את הדברים האלה, משה לא פוחד לגשת אליו. אבל דווקא כשהוא צריך לפגוש את פרעה עצמו, כן, אבל מזה משה לא פחד. ככה זה בדיוק מה שאומר הזוהר, שמהיאורים שלו, זה הכוחות האטומה האלה, זה אותם היאורים שהוא מדבר עליהם, הדרגין שמשתלשלים ממנו, מזה הוא לא פחד. ממי הוא פחד? הוא פחד מפרעה עצמו. יש משהו בפרעה עצמו, איזושהי עוצמה רוחנית מאוד גבוהה, שממנו משה פחד. זה מה שאנחנו אומרים. היו בנערים ביחד, הם היו תמיד אחד... זה לא שהם היו בנערים, הוא היה, לא, פרעה היה מבוגר ממנו. כן, הבת שלו הרי הייתה אימא, כאילו יכולה אימא המאמצת שלו, כן? אבל פרעה היה מאוים ממנו, כי הוא תמיד ראה שהוא מנהיג, כן? אולי הקטע שהוא עם האש, הוא שם, היה לו כמו טראומה שהוא עשה לו, זה היה בגלל זה, הוא פחד ממנו. נכון, נכון. עם הזהב והאש. כן, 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 לכן אנחנו אומרים, היה פה משהו חדש במפגש הזה, ואנחנו רוצים להבין מה בעצם משה פוגש פה, ולמה מזה דווקא הוא מפחד. אז מסביר לנו הזוהר שבעצם פה, זה פעם ראשונה שמשה פוגש את פרעה עצמו, ולא כל מיני דברים אחרים שיוצאים ממנו. זה בעצם מה שהזוהר מסביר. ולכן זה באמת שולל את העניין שהוא לא פגש פה יותר את כל הכוחות הרוחניים שלו ואת הזה, אלא הוא פוגש את פרעה עצמו. וכשהוא פוגש את פרעה עצמו, זה מפחיד אותו. עכשיו, מה יש בפרעה עצמו, בשורש הרוחני שלו, שבעצם גורם למשה לפחד? עכשיו, מה פרעה מסמל? פרעה מסמל בעצם את הנקודה הזאת, זה קשור באמת לפריעה, אבל זה מסמל את הנקודה הזאת, כמו שאמרנו, שבעצם פרעה התנגד לעצם העניין הזה שיש משהו מעליו. מה יחזקאל הנביא אומר בהפטרה של הפרשה הקודמת שלנו, שהוא מתאר את פרעה, זה אומר שפרעה אומר כזה דבר, לי יאורי ואני עשיתיני. שימו לב למשפט הזה. פרעה עומד ואומר, לי יאורי ואני עשיתיני. היאור זה העובדת אלילים של מצרים באותה תקופה. שם הם קיבלו את כל השפע, הם ראו את זה בתור האליל שלהם. בא פרעה ואומר להם בעצם, לי יאורי, אני מעל היאור, אני מעל האליל הכי גדול, ואני עשיתיני. זאת אומרת, שום דבר לא עשה אותי, אני עשיתי את עצמי. זאת אומרת, פרעה היה חדור, ולא אמר את זה רק כלפי חוץ, הוא היה חדור בתחושה הזאת, שבעצם אין שום דבר, לא רק שאין שום דבר ששולט עליי, אין שום דבר גם שיצר אותי. אני כאילו יוצר את עצמי. התחושה הזאת שאני יוצר את עצמי, זאת אומרת, אין לי משהו שקדם מעליי. אני זה שיצרתי את עצמי, אני קיים בזכות עצמי. התחושה הזאת, זה בעצם התחושה שבכלל העולם שאנחנו נמצאים בו, שאנחנו חיים בו, זה התחושה שהוא נותן לנו. התחושה שאנחנו נמצאים, העולם, המציאות החומרית שאנחנו חיים בה, היא מציאות כזאת שלא מרגישים שיש, לא רואים או שומעים או מעריכים את המקור שממנו היא באה. לא רואה מאיפה זה נברא, זה נראה שזה מציאות שמתנהלת מצד עצמה. עד כדי כך שיכול לבוא מדען ולהסביר לך איך כל המציאות הזאת היא נוצרה מעצמה. לא צריכה, אין לה מקור. הנה, אני אסביר לך, זה בעצם זה, היה מפץ, היה ככה, יצא משם מולקולות כאלה, שמולקולה הצטרפו ונוצרו דברים, ואסביר לך את זה מהתחלה לסוף, זה יישמע לך מאוד מאוד הגיוני. מדם במי. איך זה יכול להישמע לך הגיוני? כי באמת העולם משדר לך, עולם מלשון נעלם, העולם משדר לך שאין לו מקור, אין בורא פה בעולם, הוא קיים בזכות עצמו, יש פה חוקיות טבעית שמתנהלת מתוך עצמה, זה מביא חמצן לזה, הוא מוריד אור לשם, זה הכל מתנהל יפה, לא צריך פה שום דבר נוסף שינהל את זה, הכל מתנהל יפה. חכה, בסדר, אתה אומר יפה, אבל מה העולם משדר לנו? זה שהשכל שלנו כבר חושב ומתבונן ורואה, זה כבר משהו נוסף, הוספנו משהו לתוך המשוואה. זה האדם. אבל העולם מצד עצמו הוא מתנהל ולא מגלה לך. אתה בחושים שלך לא רואה משהו שמנהל פה משהו. אתה רואה דבר שמתנהל מעצמו. ואם אתה תקלוט רק על פי החושים שלך, לא תכניס משהו נוסף בשכל שלך, אתה יכול, אתה לא, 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 לא תוכל, לא תבוא אפילו למחשבה הזאת שיש פה איזו מציאות נוספת חוץ ממה שמתנהל פה בעולם הזה. זה התחושה שהעולם נותן. עכשיו,
היית יכול לחשוב, אוקיי, מה זה אומר על העולם הזה? שהוא נמוך או גבוה? מבחינה רוחנית. כביכול זה דבר מאוד נמוך, כן? כי בעצם יש פה עולם שמתכחש לגמרי למקור שלו. נכון? זה משהו נמוך. אבל מוסבר בתורת החסידות שעולם כזה שיכול לבוא ולהגיד כביכול על עצמו, לי אין שום דבר שקודם לי, אני בזכות עצמי, זה בא הביטחון הזה כביכול בא ממקום מאוד מאוד גבוה. מה יכול ליצור עולם כזה שלמרות שהוא נברא בכל רגע ורגע על ידי בורא, הוא מרגיש כאילו אף אחד לא בורא אותי, רק משהו שהוא כל כך גבוה שבאמת שום דבר לא קודם אליו. זאת אומרת, במילים אחרות, העולם הזה הנמוך נברא ממקום מאוד מאוד גבוה, ולכן הוא יכול להרחוש את התחושה הזאת שאין לו שום דבר שקודם לו. אתם צריכים להבין את הרעיון הזה? עוד פעם, נחזור על זה. זה בוא ניתן לזה אולי משל, ואז נוכל, יהיה לנו יותר קל בעניין הזה. כשיש חברה, מפעל, ועובדים בו אנשים, כן? בין היתר עובדים גם הבנים של בעל הבית, כן? הם עובדים פה גם. או יש לו תפקיד, הוא סמנכ"ל זה, זה סמנכ"ל כזה, הוא מנהל מחירות, לא משנה, הם עובדים. כמו כל העובדים, גם הם עובדים. למה לבנים של הבעל הבית יש תחושה של בלבטים גם כן? למרות שהם עובדים כמו כל העובדים. למה הם מרגישים בלבטים? הם עובדים כמו כולם. הם מקבלים משכורת, יש להם תפקיד מוגדר, הם לא יכולים לעשות תפקיד אחר. בכל זאת, אתה תראה אותם הולכים כמו בעלי בת. מרגישים שהם שולטים פה לעניינים. למה? הם לא סתם יש להם שייכות, יש להם שייכות לבעל הבית. בגלל שיש להם שייכות לבעל הבית, למרות שהם כאילו כמו כולם, אבל הם מרגישים שזה שלהם. כבעתיד זה שלהם. לא בטוח, אפילו לא ניכנס אם זה בעתיד יהיה שלהם או לא. יכול להיות שזה לא יהיה שלהם. אבל עצם זה שזה של אבא שלי, אז אני... אגו. זאת אומרת, עצם זה שהעולם הזה יכול לחוש, הרי בוודאי שהעולם הזה נברא על ידי בורא. ואפילו נברא בכל רגע ורגע, כמו שמסביר הבעל שם טוב, מבורא עולם. כל דבר פה מתהווה בכל רגע ורגע על ידי בורא עולם. בכל זאת העולם הזה, איזה תחושה הוא נותן? שהוא מציאות בפני, הוא מזין את עצמו, הוא לא צריך כלום מבחוץ. התחושה הזאת, שכאילו מתעלמת ממשהו שקודם אליו, זה יכול לבוא רק ממקור כזה שבאמת שום דבר לא קודם אליו. שזה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. זה מה שכתוב, שהעולם הזה התחתון נברא מעצמותו יתברך. זה הלשון של התניה. כי רק הוא יכול לברוא כזה דבר שיש לו תחושה ששום דבר לא קודם אליו. אתה מצליח להבין עכשיו את הרעיון? עכשיו למה אנחנו מריצים את כל הרעיון העמוק הפילוסופי הזה? זה בעצם העניין של פרו. זה שפרו עומד מול הקדוש ברוך הוא אומר, אני עשיתיני, והוא מרגיש את זה, הוא לא רק אומר את זה מבחוץ, זה בגלל שבאמת הוא נמשך ממקום מאוד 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 גבוה, רוחני. הוא בעצם מבטא נקודה רוחנית באמת ששום דבר לא קודם אליה. אבל איך זה יורד פה בעולם הזה? כפרו, כדבר, כהרגשה שכאילו חוץ ממני אין שום דבר בעולם. כן? ולכן, משה, כשהוא פוגש, שהוא רואה את השורש הרוחני של פרו, הוא מפחד מזה. כי הוא אומר, נקודה כזאת, נקודה כזאת גבוהה, אני לא, זה לא, זה גדול עליי. לא, הוא לא, הוא מפחד שהוא יפגוש את הנקודה הזאת, הוא לא יעמוד בנקודה, זה לא שייך לדרגה שלו. הוא שייך לדרגה שיש, שהוא מכיר שיש בורא לעולם. כזה נקודה שאחד שלא מכיר שיש בורא לעולם כביכול, שאומר, אני עשיתי עצמי, יש לו כזה שורש רוחני גבוה, אני לא מסוגל להתמודד איתו. שהוא בטל בורא עולם ואומר, אני הבוס? כן, שהוא מוכן לעמוד כאילו פנים מול פנים מול בורא עולם ולהגיד, לא. אני אעשה את עצמי. יש לו כוח, יש לו... מאיפה באה התעוזה הזאת? כי הוא מושרש במקום מאוד מאוד גבוה. זה בעצם ההתמודדות של משה איתו, ולכן הוא לא מסוגל לעמוד מולו. עמוד שהיה גם את זה. זה בדיוק העניין. זאת אומרת, עכשיו, זה ההסבר הפנימי של זה. מה ההסבר הפנימי של זה? עומד לך אדם שבעצם הוא אין לו ערך מצד עצמו בכלל. מאיפה הוא בונה את כל הערך שלו? הוא בונה את הערך שלו דווקא מצד זה שהוא עושה את עצמו משהו. כן? ובזה שהוא עושה את עצמו משהו, הוא בעצם על ידי זה, מה הוא אומר בעצם? שום דבר לא קדם אליי, אני דבר בזכות עצמי. כן? זה משהו שמפחיד את משה, הוא לא מסוגל להבין את זה, גדול עליו. אבל כשעלה לשמיים, הגויים אומרים לאלה, מכל המלאכים, ועשו
נכון. כי זה דרגה עוד יותר גבוהה. עכשיו, כל זה דיבורים פילוסופיים גבוהים, איך הדבר הזה קשור אלינו? אז באמת, גם בנפש שלנו אנחנו מתמודדים עם כל מיני עניינים. יש לנו כל מיני הרגלים כאלה ומידות כאלה ונטיות יותר טובות ופחות טובות. יש לנו רגשות חיוביים ורגשות שליליים ויצרים כאלה ויצרים כאלה. אנחנו מתמודדים עם כל מיני עניינים ואנחנו כל מיני צריכים להסתדר עם הנפש שלנו ולהצליח להתמודד איתה בתוך ההתמודדויות השונות והמשונות של החיים. עכשיו יש נקודות, יש קטעים, הרגלים מסוימים לא טובים או מידות לא כל כך מתוקנות, שאם תכניס אליהם שכל, אם קצת תשנה את הראש, מה שנקרא, תלמד איזה משהו קצת יותר חיובי, ותבין איך הדברים צריכים להיות, אז המידות האלה או ההרגלים האלה ישתנו. כן? כל אחד מכיר את זה. אדם נוטה לאיזשהו משהו לא טוב, הוא לומד על זה שזה לא טוב, ולהפך הוא לומד על מה כן חיובי וזה, וכשהוא לומד את זה והוא מרגיל את עצמו אחרת, הוא משנה את ההרגל הלא טוב הזה. זה בא לו יחסית בקלות. לא בעיה. כן? אז אתה רואה בן אדם זה, לא יודע מה, אישן, אכל דברים לא טובים, וזה, הוא למד שזה בריא וזה לא בריא, מיד הפסיק לעשן, עבר לאכול משהו אחר, זהו, סגר את העניין, זהו. אין לו בעיה עם זה. ויש בזה דרגות שונות ומשונות של, של קשיים, וזה בהתמודדות הפנימיות שלנו, שכל דבר דורש מאיתנו שכל מסוים, לימוד מסוים, הרגליות מסוימת, אבל אנחנו מצליחים לשנות את זה. אבל יש קטעים, ואצל כל אחד זה מופיע בנקודה אחרת, יש קטעים שבהם השכל לא עובד. וכמה שאתה תכניס שכל, אתה לא מצליח לשנות את הנקודה הזאת. זה אותה נקודה שדיברנו עליה, שאדם פתאום מגיע לאיזו נקודה שהוא שם השכל מפסיק לעבוד. כן? זה הטיפוס הזה שדיברנו עליו, שצריך לתפוס אותו, כן? ולא מצליחים לתפוס אותו. זו אותה נקודה אצלנו בנפש, שבעצם כמה שאנחנו לא נכניס שם שכל, וננסה להרגיל את עצמנו אחרת, ולעבוד על עצמנו וזה, אנחנו לא מצליחים לשנות אותה. מגיע איזשהו קטע כזה שמדליק את הנקודה הזאת, ואנחנו מוצאים את עצמנו עוד פעם כאילו אנחנו, כמו שהיינו לפני 20 שנה. כן? זאת אומרת, משהו מגיל 4 ועד היום, בנקודה הזאת לא השתנה. כל העניינים הצלחנו לעבוד, אנחנו עובדים על עצמנו כל יום, ואנחנו עושים ומשנים ופועלים וזה, אבל הנקודה הזאת אנחנו לא מצליחים לפעול עליה. היא כאילו לא שכלית. אי אפשר לעבוד איתה עם השכל, לא מצליחים. הנקודה הזאת, זה הפרעו שבנפש שלנו. זה הפרעה שבנפש, ככה מוסבר בתורת החסידות. זו אותה נקודה שבעצם עומדת מול משהו שאומר לה, תשמעי, אפשר לראות את המציאות אחרת, יש משהו יותר חכם ממך, יש משהו יותר טוב ממך, יש משהו, והיא עומדת מול זה ואומרת, אני לא מוכן. וכמה שהוא רואה שהדבר מזיק לו, אדם רואה שההנהגה הזאת לא טובה לו, ההרגל הזה לא טוב לו, הוא חוטף מזה מכות, 10 מכות הוא חוטף מזה, הוא לא מסוגל להיכנע. הוא ממשיך באותו הרגל, למרות שזה משהו שנראה ברור שזה מזיק. הוא לא מסוגל לשנות את זה. זה מוסבר בתורת ישראל, זה נקרא הפרעו שבנפש שלנו. פרעו אותיות העורף. זה אותה נקודה שכאילו לא, היא קשה, עם קשה עורף הוא, ואי אפשר, אי אפשר להטות אותה, אי אפשר לשנות אותה. לא מצליחים. עכשיו... בוא נראה. עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה רוצה לצאת ממצרים? באמת? אתה רוצה לצאת מהמיצרים וההגבלות שלך? אתה רוצה באמת לבטא את עצמך בצורה שלמה? לגלות את העצמיות שלך בצורה הכי, את השליחות המיוחדת שלך בעולם בצורה הכי שלמה? אתה חייב לבוא אל פרעה. אתה חייב לבוא אל פרעה. כל הדברים האחרים, לשנות את ההרגל הזה, לזה, להביא שכל פה, להביא שכל, זה טוב, זה נכון, זה נחמד. אבל זה לא יעשה את היציאת מצרים האמיתית. היציאת מצרים האמיתית היא תבוא רק כשאתה תבוא אל פרעה. כשאתה תתמודד עם הנקודה הזאת. ועד שלא תתמודד עם הנקודה הזאת, אתה לא תצליח לצאת ממצרים. וזה בעצם הסיבה למה דווקא בפרשה שלנו שמדברת על יציאת מצרים, היא נפתחת בעניין של בוא אל פרעה. פתאום ציווי באמצע הזה. כי הבוא אל פרעה פה, זה בוא אל פרעה עצמו. תתמודד עם פרעה עצמו פנים אל פנים. עכשיו, מזה משה פחד. הוא פחד מזה. כי משה כתוב שהוא ספירת החוכמה. משה היה קשור לשכל. הוא אמר, איך שכל יכול להתמודד? שכל לא יכול להתמודד עם הדבר הזה. זה לא שכלי הדבר הזה. אז איך אתה רוצה שאני אתמודד עם זה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, בוא. אני אקח אותך לשם. בוא אני אגלה לך נקודה יותר גבוהה ממך, יותר גבוהה מהשכל, והנקודה הזאת היא תנצח את הפרעה הזה שנמצא, שאתה מתמודד איתו, וזה מה שיוציא אותך ממצרים. מה זה הנקודה הזאת?
אז זה קשור ל... בואו נשים רגע את הנקודה, את העניין הזה בצד, ונדבר על, על עוד עניין. המשכן שעם ישראל בנה במדבר, ממה הוא היה עשוי? עצי שיטים, ככה כתוב. עצי שיטים. הלמעלה היה אורות חשים, אבל המשכן עצמו היה בנוי מעצי שיטים. מה זה עצי שיטים? זה היה מוזר. למה? כי עצי שיטים לא היו קיים במדבר. והיה צריך שיעקב אבינו בכבודו ועצמו, כשהוא ירד למצרים, ישתול עצים בדרך כדי שיהיה להם עצים כאלה לבנות. משהו מזה שזה היה חשוב שזה יהיה דווקא מעצי שיטים. כן, זה היה לגו כזה, אבל הנקודה הייתה שזה דווקא מעצי שיטים. מה הנקודה של עצי שיטים? מוסבר בתורת החסידות, שיטים מאיזה לשון זה? שיטים זה לשון שטות. שטות. עובר תורת החסידות שהמשכן, איפה שהקדוש ברוך הוא, בכבודו הוא עצמו שוכן פה בעולם הזה, ממה הוא צריך להיות בנוי? משטות. אתם מצליחים להבין את זה? לא. לא, קודם כל להבין את העניין הזה. ממה בנוי המשכן? משטות. אז ודאי שלא הכוונה שבאדם צריך לעשות שטויות, כן? ושיהיה הקדוש ברוך הוא ישכון פה בעולם הזה. אלא מה הכוונה? שטות זה מלשון סטייה. סטייה מהשכל, סטייה מהדרך, יש את הדרך הישרה, שזה הדרך השכלית, החכמה, הברורה, דרך המלך. ויש סטייה מהדרך הזאת, שזה מקום לא שכלי. כן? עכשיו, אומרים לך, המשכן, אני רוצה שתבנה אותו מעצי שיטים, מהשטות הזאת. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא רוצה שתיקח את המקום הלא שכלי שלך, את המקום שבו אתה סוטה מהשכל, את אותו מקום ששם השכל לא מצליח להשתלט, שזה נקרא שטות של קליפה, ותהפוך אותו, תנצח אותו, איך? על ידי שטות של קדושה. וזה יהפוך להיות, מזה תעשה את המשכן לקדוש ברוך הוא. מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, יש לכל אחד ואחד אמרנו את אותם קטעים בנפש שהם לא שכליים. אותם קטעים שהם שכליים זה כמו עבודת הקורבנות בבית המקדש. תיקח את הבהמה המיוחדת שלך ותקריב אותה, תקרב אותה להשם. תיקח את המידות הלא טובות שלך ותעשה אותם טובות. זה עבודה שכלית. אבל יש את אותם קטעים שאמרנו שאתה לא, שם אין לך שכל. שם זה קטעים שאתה לא מסוגל להשליט את השכל שלך. איך תנצח אותם? הניצחון עליהם זה דווקא על ידי שטות של קדושה. באותם קטעים שבהם השכל לא עובד, שזה שטות, אתה פועל מתוך מקום שטותי, אתה צריך להביא שטות במקום חיובי. וזה הדרך היחידה שאתה צריך לפרק את השטות הלא טובה. לדוגמה, אדם למשל, יש איזשהו, אמרנו, סתם, אנחנו לוקחים את זה כדוגמה, יש איזה נקודה, איזה משפט, איזה פרצוף, איזה מישהו שהוא רואה, באותו רגע הוא נכנס לכעסים, לטירוף, הוא לא מסוגל לזה, הוא מחריב את כל העולם. כעס, כן? אין שכל פה, כאילו. לא, אז עכשיו יסבירו לו, הוא יסביר לעצמו, הוא יבין שזה לא נכון, זה הורס לו את החיים, הוא קיבל על זה 1,000 מכות, וזה, לא עוזר כלום, הוא ממשיך כל פעם שמגיע הקטע הזה, שאומרים לו את המשפט הזה, התנין הגדול יוצא, והוא טורף את כולם מסביב. אין מה לעשות, זה מחריב לו את אותו ואת עולמו וזהו, אבל הוא לא מסוגל לעשות, הוא לא מסוגל להכניס, כמה שכל שהוא להכניס, הוא לא מסוגל להשתלט על זה. מה אדם כזה צריך לעשות? תגיד לו, תלמד, תבין, תתבונן, תתרגל, שום דבר, הוא לא יכול. כל פעם שזה בא, התנין יוצא, קופץ מהמים, ראיתם פעם תנין טורף? הוא יכול לשבת במים ככה, ימים הוא שוכב בלי לזוז, פתאום הוא רואה, כן, ככה זה. אז פתאום יוצא התנין הזה מה... אז יש לו, רואים אחד שקט כזה, חמוד, חנון כזה, לא קרה כלום, רק אומרים לו את המשפט הזה, הוא טורף את כל העולם. איך הוא יתמודד עם זה? אומרים לו, ההתמודדות היחידה עם שטות של קליפה, זה שטות של קדושה. עכשיו אתה צריך בנקודה הזאת, הלא שכלית הזאת, לעשות הפוך לא שכלי בכלל. זאת אומרת, אם יש לך למשל בעיה של כעס, אתה צריך לעמוד בסיטואציות כאלה שעל פי שכל, שכל, נכון לכעוס עכשיו, אבל בצורה לא שכלית לחלוטין לא לכעוס. זה לא בדיוק דמיון, כי זה צריך להיות מציאותי. זה צריך להיות מציאותי, לא רק לשיר, לגמול עם חייבים טובות. אפילו לבוא לאותו בן אדם שעכשיו נכון שכלית לכעוס עליו ולעשות לו טובה. זה לא הגיוני. אבל אתה לא עושה את זה בשבילו.
אתה עושה את זה בשבילך. זה יותר מהתקפיה. זה יותר מהתקפיה. התקפיה זה גם יכול להיות, פשוט לא לכעוס, אני כובש את הכעס שלי, אני שם את עצמי ואת זה, זה לא התקפיה. פה מדובר על לעשות משהו לא הגיוני. רצו למצוי. התקפיה זה לקוף את הכעס שלך ולהפוך אותו מכעס, להפוך אותו לשמחה. בוא ניקח דוגמה אחרת, שיהיה לנו יותר גיוון, גוון בעניין הזה. בצד הטוב. כי נגד משהו לא הגיוני, אתה רק יכול להילחם בחוסר היגיון גם כן. אדם יש לו למשל עצלות. כל פעם שיש לו, יש עצלות שבאה לפעמים גם במקום של פחד, כל פעם שהוא צריך עכשיו ללכת לדבר לפני קהל, פתאום הוא מוצא את עצמו לא מסוגל, אז הוא מאובן, הוא יושב על הספה, הוא לא מסוגל, עכשיו הוא חייב, לא מסוגל. כל פעם זה מכשיל אותו ומכשיל אותו. עכשיו תגיד לו שכל, תכניס, תחשוב, תבין, תזה, כלום, לא עוזר שום דבר. הוא כל פעם שזה, הוא צריך עכשיו לצאת לעבודה, לעשות משהו, זה, פתאום הוא מוצא זה, הוא נהיה חולה, הוא נהיה זה, נהיה מצונה, נהיה זה. משהו קורה שם, הוא עוד פעם לא עושה את הצד, זה עוד פעם לא עושה את הצד הזה. מה אומרים לו לעשות? עכשיו, שום דבר שכלי לא יעבוד פה. מה צריך לעשות? שטות הקדושה. הפוך מההיגיון לגמרי. עכשיו, גם כשזה לא הגיוני לצאת ולפעול, תצא ותפעל בכל זאת. עכשיו, אין לך מה לעשות, תשב עכשיו בבית, גמר, אתה סיימת, אתה עבודה, צא, תעשה עוד משהו. לא הגיוני, סתם. אתה תפעל בצורה לא שכלית, בכיוון חיובי, בנקודה הזאת, זה ישבור את החוסר שכליות של הנקודה שלך. אז כל מה בן אדם הזה לכתי גם מול קהל, אתה לא יכול לדבר מול 10 אנשים, לך מול 100 ותעשה את זה. אז זה כבר פחד, זה לא... אז זה כאילו, להתמודד ב... הנקודה היא פשוט, זאת אומרת, יש פה... הנקודה היא פה, זה לא רק העמידה, אלא יותר המקום שהפעולה היא לאו דווקא, היא לא שכלית. אתה עושה פה משהו לא שכלי. וזה מבקע את המקום הלא שכלי הזה. עכשיו, זה בעצם הנקודה של לבוא אל פרעה. זה בעצם מה שהקדוש ברוך אומר למשה. בשביל באמת לצאת ממצרים, הדבר שהכי מצר אליך, זה אותה נקודה. עכשיו, למה היא בעצם מצרה עליך? למה כל כך קשה לך לשחרר את הנקודה הזאת? כי כמו שפרעה, הוא בנה את כל הזהות שלו על המקום של ההנהגה, ככה גם אדם יש לו נקודות שבהם כל הזהות שלו נבנית על הנקודה הזאת. הוא בטוח שזה הוא. עכשיו, לכן כל כך קשה לו לשחרר את התכונה הזאת. תכונות אחרות שהוא לא מזהה כהוא, מזהה אותם כדברים יותר חיצוניים, לא? אז אין בעיה, אז אני אשנה את הרגל והכל בסדר. אבל התכונה הזאת היא בגלל שזה אני כל כך מזדהה איתה שזה אני מרגיש שאם יקחו לי את התכונה הזאת, מה בעצם לקחו? לקחו אותי בעצם. אז כאילו הרגו אותי. אתה לקחת לי את הרגל הרע הזה, הוא רע לי. אני לא סובל אותו, הוא הורס אותי. אבל ברגע שתיקח לי אותו, כאילו אין אני. אתה כאילו הרגת אותי. אז לכן, כמו שאדם נלחם על החיים שלו בצורה לא הגיונית, בנאדם לא יהיה הגיוני כשהוא באים לקחת בנאדם את החיים, הוא לא יהיה הגיוני, הוא יעשה דברים לא הגיוניים. כי זה החיים שלו. זה הוא בעצמו, עכשיו השכל לא תופס מקום. אותו דבר גם בנקודה הזאת, בגלל שהנקודה הזאת הוא מזהה את עצמו עם הנקודה הזאת כל כך חזק, לכן הוא מרגיש שאם ייקחו לו את הנקודה הזאת, ייקחו לו את עצמו, אז הוא נלחם עליה בצורה לא הגיונית. לכן פרעה, כשהוא עמד מול הקדוש ברוך הוא ראה מכה אחרי מכה, הוא לא יכל לעזוב. למה? כי הוא אמר, אם יקחו לי את ההנהגה, אז מה לקחו? לקחו אותי, הרגו אותי. אז אני אלחם כאילו בלי היגיון. זה הנקודה גם אצלנו. אותן נקודות נפשיות שבעצם אנחנו לא מוכנים, מסוגלים לשחרר, גם כשהן מזיקות לנו, והשכל לא מדבר שם, זה בגלל שאנחנו מזהים את עצמנו עם הנקודה הזאת כל כך חזק, שאנחנו בטוחים שזה אנחנו. ולכן כאילו אנחנו מרגישים שאם יקחו לנו את התכונה הזאת, לקחו אותנו, הרגו אותנו. אז אנחנו נלחמים את זה בצורה לא הגיונית. לכן המלחמה היא גם בצורה לא הגיונית. למה? כי כשאתה פועל לא על ידי, כי כל עוד אתה חושב עם שכל, זה עדיין בגדר הזהות שלך, אתה עדיין חושב עם האני שלך. אז לכן אתה לא באמת יוצר לעצמך זהות חדשה. אבל כשאתה שובר את עצמך בצורה לא שכלית, פתאום מביא את עצמך במקום אחר, אתה מגלה שיש בך משהו מעבר למה שאתה חשבת. אתה יכול להיות גם אחרת. התחושה הזאת שאתה יכול להיות גם אחרת, פותחת פתאום זהות חדשה אצלך. פתאום אתה מרגיש שגם אם יקחו לך את התכונה הזאת, אתה עדיין תהיה קיים. ואז זה פתאום הופך להיות דבר קיומי, וכשזה לא דבר קיומי, אני מסוגל גם לשחרר אותו. זה בעצם התהליך שקורה פה. עכשיו, לכן כל ההתמודדות הזאת היא כאילו של משה, למה הוא פחד ממנה כל כך? כי בעצם פרעה מראה איזו נקודה קיומית מאוד עמוקה. שאדם נמצא בעולם הזה, והוא בעצם אומר, אני, לי אורי ואני עשיתי, אני מה בעצם הוא אומר? הקיום שלי הוא כאילו, הוא תלוי באותה נקודה שאני אוחז בה. כן? הקיום שלי לא נמצא, לא מגיע מלמעלה, הוא תלוי באותה נקודה שאני אוחז בה. אני מנהיג, אני קיים. אני לא יהיה מנהיג, אני כבר לא יהיה קיים. זה לא דבר אידיאולוגי? לא.
זה דבר נפשי, דבר פנימי. לא, אבל אידיאולוגיה כביכול, שזה יכול להעביר לכם את הביטחון בבורא עולם. למה? להפך, אנחנו בדיוק, אנחנו רוצים לצאת מהפרעה. לא. למה משה פחד מזה? משה פחד מזה מפני שהוא, כי משה היה שכל. אבל כשהקדוש ברוך אומר לו, לא, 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 עזוב. בוא אני אגלה לך משהו לא שכלי. אני אראה לך שאתה יכול לפעול במקום לא שכלי, וזה מה שינצח את הפרעה הזה. זה מה שהוא אמר לו, בוא. בוא, זה אומר, בוא, אני משהו יותר גבוה ממך יעשה את הפעולה הזאת. אז זה הדבר שבעצם גילה לו, שבעצם פרעה לא אוחז בשום מקום. כן, אבל אנחנו, כל התהליך הזה, כל הסיפור התנכי, בא לתאר משהו שאנחנו צריכים לעשות אצלנו בנפש. כן, אבל בעלי פה נקודה שגם אני חשבתי עליה, אם אתה אומר את משה ברמה שלא בא ופחד מזה, ואנחנו גם, אנחנו מתפסוקים. נכון, נכון. זה הכי מפחיד אותנו. לכן הקדוש ברוך אומר לנו, בוא. זה בדיוק העניין. יש בתוכנו משה, שזה השכל שלנו. בוא נתאר עכשיו את הנמשל, כן? יש בתוכנו משה, שזה השכל שלנו. יש בתוכנו פרעה, שזו אותה תכונה הקיומית הזאת, שאנחנו לא משחררים אותה. באה התורה ואומרת לנו, בוא אל פרעה. תבוא עכשיו אל פרעה עם נשק חדש, לא עם השכל שלך. תבוא עם השטות, עם השטות של קדושה. כשאתה תבוא עם השטות של קדושה, אז תדע לך שאתה תוכל לנצח אותו. אז אתה כבר לא... ברגע שנתנו לך כלי... למה יש לך פחד? הפחד של משה זה כי זה שכל. השכל לא יכול להתמודד עם התכונה, אז לכן הוא מפחד. שכל לא יכול להתמודד, הוא רואה שהוא מנסה שוב ושוב, אי אפשר לדבר איתה. עכשיו, בא התורה ואומרת לך, בוא אני אגלה לך סגולה חדשה להתמודדות. זה הבו, אל תדאג. יש דרך להתמודד עם התכונה הזאת. מה זה הבו? לפרוב ותעשה, מה, איך? לא, בן אדם יש לו... בדוגמה הזאת, יכול להיות כל דבר אחר, אבל מה זה הפה? מה זה השינוי? מה זה? לבוא לפחד ולא הוא כזה, הוא אומר לך קיומי. בוא, אתה כרגע מזהה את הנקודה הזאת של אני לא מסוגל לדבר מול קהל כדבר קיומי. זאת אומרת, ברגע שאני עמוד, כשאני עומד עכשיו מול קהל, אז זה הורג אותי, אני כאילו, אני גמור. אתה צריך לגרום לו להבין, אתה צריך לגרום לו להבין שזה לא הוא בכלל. הרי זה לא הוא, באמת אתה יודע, אתה תסתכל מהצד ותגיד, זה לא נכון. ברור לי שאתה יכול, מה, כל בן אדם יכול לעשות את זה, למה אתה לא יכול לעשות את זה? זה לא קיום שלך, זה לא אתה. אבל הוא צריך משהו שהשכל לא מספיק בשביל זה, כי השכל זה חלק ממנו. הוא צריך לפעול איזו פעולה שתראה לו שהוא קיים, גם כשהוא עבר את הנקודה הזאת. נגיד אתה מפחד... לא, אני מבין את הנקודה, אבל מה הנקודה פה להפוך את זה? זה יכול להיות גם לדבר, זה יכול להיות אפילו לא רק לדבר, לדבר ואפילו להגיד איזה משהו קצת שטותי. ולצחוק עם כולם. אתה עולה מול קהל, אתה מפחד, אתה נקרע, אתה עוד שנייה נמרח על הרצפה ואחרי זה צריך לגרד אותה. דווקא אתה עולה מול הקהל, נשכב על הבמה, הוא עושה שכיבות צמיחה פתאום. הוא אומר, חבר'ה, שנייה אחת, תנו לי רגע. אגב, יש את זה בזה, היה איזשהו מנכ"ל של מייקרוסופט שהיה לו פחד קהל נוראי, ובסופו של דבר, אחרי תקופה מסוימת שהוא מנכ"ל, אמרו לו, חביבי, אתה חייב לצאת, עכשיו, יש לו כנס של מייקרוסופט, זה אולם תיאטרון ענקי, יש את זה ביוטיוב, דרך אגב, הוא עולה בצרחות, הוא קופץ, וצורח כמו משוגע, הוא צורח, קאמון, ככה. איך? מנכ"ל לשעבר של מייקרוסופט. לא, לא, לא. ביל גייטס זה... לא, ביל גייטס זה... ביל גייטס, סליחה. בקיצור, אז זאת הדרך, לבוא בטוויסט, ככה הוא ניצח את הפרעה, ככה הוא ניצח את הפחד הזה. רק ככה. עכשיו... הוא כבר לא שם, זה לא מעניין. אז כאילו כמו שאומרים מעבר, הגיון כאילו לבוא ולעשות איזה... משהו הפוך כזה. כן, עכשיו הדבר הזה הוא לאו דווקא מתבטא בשטות ברמה הזאת, שנגיד הוא הציג פה דוגמה, שהיא דוגמה יפה, אבל זה לאו דווקא מתבטא בשטות, בכוונה שאני עושה עכשיו משהו דבילי, כן? הכוונה היא שטות שזה משהו לא הגיוני דווקא. עכשיו זה יכול להיות...
זה יכול להיות משהו כזה גם, שבן אדם למשל שמאוד קשה לו, אדם שהוא למשל לא מסודר, לא מסודר. זה פשוט לא מסודר. בדיוק, אבל הכוונה היא, זה יכול להיות גם משהו מאוד מאוד הרגלי, כן? שאדם למשל מחליט שהוא לומד שיעור, אדם שמאוד קשה לו להתמיד, והוא מחליט שהוא לומד כל יום שיעור תורה בין 5-7, סוגר את הטלפון, וגם שזה הכי לא הגיוני, ויש לו עוד שנייה עסקה בזה, ולא משנה מה הוא סוגר, ולא מעניין אותו כלום, זה גם נקרא שטות של קדושה. זאת אומרת, שטות זה לאו דווקא לעשות איזה משהו כזה ליצני. הכוונה שזה משהו לא שכלי. שגם כשהשכל עכשיו יגיד לך, רגע, שנייה, בסדר, עד עכשיו זה היה בסדר של כל יום מ-5-7, אבל עכשיו, תשמע, יש ככה, יש ככה, בוא, רק היום נוותר. אבל לא, לא מעניין אותי כלום. לא שכלי, לא, לא הגיוני, לא מעניין אותי כלום. אני החלטתי ואני עושה. שטות. זה מזכיר לי. זה ישבור את הנקודה הזאת שהוא יגיד שלמרות שהשכל יסביר לו בכל ההסברים הישר שהפעם לא, רק הפעם, רק היום. מחר כבר תחזור לסדר, אבל היום לא. הוא יגיד לו בחוסר היגיון מוחלט, לא מעניין אותי כלום. אני החלטתי שאני עושה את זה כל יום, וככה אני עושה את זה, זה ישבור את הפרעה. עכשיו, מה הנקודה? יש חוטים שהם... עכשיו, אני לא נכנס, אנחנו לא תמיד... אנחנו לא תמיד יודעים מי זה, מי יהודי ומי לא יהודי עד הסוף, אבל מה שבטוח, ש... וזה מוכח, שמענה רך, יפה, ורואים במוכח, שלפעמים שאתה מבגין, לפעמים שאתה מבגין אהבה לא הגיונית למישהו, זה יכול להפוך אותו מן הקצה לקצה, והדברים מוכחים מניסיון. זאת אומרת, אדם כזה שהוא, אדם כזה ש... יכול להיות שאדם כזה שעומד ומפגין על כאלה דברים, זה אדם שפשוט לא קיבל מספיק אהבה בחיים שלו. ואם מישהו יבוא, ויראה לו אהבה לא הגיונית, זה ישבור לו את הצורה, הוא כאילו יגנב, הוא יישבר מזה. זה יכול להפוך אותו מהקצה לקצה, אתה מבין? העניין הזה קשור, וזה הקישור שעשינו בסוף, קשור לעניין הזה של חודש שבט, לכן גם קישרנו את זה לחודש הנשיאות של הרבי, שהרבי דיבר על הנקודה הזאת, כעבודה של הדור שלנו, העבודה של שטות הקדושה. אז חודש שבט, ידוע ששבט, אחד הסיבות שקוראים לחודש הזה חודש שבט, זה מלשון שבט. שבט, יש בזה שני מובנים, שבט מלשון הנהגה, ושבט זה גם מקל. מוסבר בתורת החסידות, שהמקל, זה, מה זה מקל? מקל זה דבר יבש, קשה. כאילו לא מחובר לשורש. המקל מסמל את אותן תכונות קשות אצלנו בנפש, כאילו לא מחוברות לשורש חיים, כאילו התנתקו מהשכל לגמרי. כמו השכל הוא השורש של המידות, וזה מידות שהן כאילו התנתקו מהשורש להן, קשות. אבל כשלוקחים את השבט הזה ובעצם שוברים אותו, אז מגלים את השבט, את ההנהגה האמיתית, את ההנהגה על עצמנו. ההנהגה האמיתית על עצמנו באה מהמקום הזה שמצליח לבוא אל פרעה, להתמודד עם הפרעה הזה ולהצליח לשבור אותו על ידי שטות הקדושה, ואז זוכים להניג את החיים שלנו במקום הנכון, וזוכים ששבט שיהיו בשורות טובות, שיהיו בשורות טובות בכל העניינים, ונראה ברכות בכל הדברים, ותכף מיד ממש גאולה אמיתית ושלמה.